שלום רב, ערב טוב, ברוכים הבאים. גמר גביע המדינה 2024, הקלאסיקו הגדול של הכדורסל הישראלי. צהוב מול אדום, מכבי תל אביב מול הפועל ירושלים. דני אבדיה נמצא גם הוא כאן של קישושים בשלב הזה. וויליאמס מנסה להעביר את זה, הנה זוסמן עם הזריקה, גם לא נכנס. עוד כדור חוזר, שוב ירושלים עם ניסיון נוסף בהקפה, ועכשיו זה הולך טוב. וויליאמס מתגלגל שם פנימה, הולכים החוצה לניסיון מרחוק של נמרוד לוי, מצוין לשלוש, 10-2 מאוד, מאוד, מאוד חשוב. לורנצו בראון קדימה, מעביר את זה לקולסון, חותך עד הטבעת, הוא מסיים את זה בשתיים. בראון לוקח את זה, מנסה לעבור אותו, הנה מגיע העזרה של דוברת, לתמיר בלט. עם הזריקה, שנכנסת, ואנחנו בשוויון. צהובים עם תמיר בלט, דיברטור לא מייך, חותך פנימה, בלט רוצה לבד, מרים זריקה, ומיברו נמצא שם כדי לתקן. יש עוד זמן להתקפה. 40 שניות אחרונות, סורקין לוקח את זה, נר מעליו את השומר, ושם שתיים בקיות ויפות. שומט את הכדור שם, רנדולף מוצא את וויליאמס, לוי קצר, סוקים כדור חוזר. עושים את ריברו מתחת לסל, וויליאמס איתו וריברו עם גומר עניין. מסירה עתירה של תמיר בלט על חצי מגרש. נסה לעבור, הנה הוצאה לסוקים מהפינה, וקולע רומן סוקים לצד השלושה הזו כבר התקפה קודמת סמין. עם הזריקה, מדויק, ספידי סמית, צל גדול עכשיו, רק חמש. רונזו בראון רוצה את הכדור אבל לא יכול, הוא בחוסה. הולכים אליו עכשיו, הנה, מול קורנליוס. רוצה עכשיו לקליבלנד לזריקה, לקליבלנד מדויק. בלט מגיע, קליבלנד רוצה לבד. הנה הקטנה שם לריברו, פנוי, זורק, חצי מרחק מדויק. בואו נראה אם לורנזו מצליח להתחיל את עצמו מחדש עכשיו למכבי תל אביב. ירושלים בינתיים מרגישה טוב, לוי מרים זריקה, מצוין. נמרוד לוי, ירושלים כמעט נוגעת, 46-44. לורנזו בראון לא מגיע לכדור, מצליח להציל אותו, מאבד את הכדור הזה, איבוד שמיני שלו. לדעתי תשיעי, כי גם העברת תוקף הייתה. מה המחשב אומר? עשר לישון ההתקפה. גם סוקי ניכנס במכבי תל אביב, בירושלים, גבירותיי ורבותיי, ביתרון, שש שניות לזרוק, משאיר את זה לריברו, שלא מסיים את זה, סוקי נוסף את זה, הוא מאבד את הכדור הזה, ספידי ספידי מקדים אותו, זוסמן, עם השתיים. קרינגטון, בחוץ, ריבאונד עם עוד לוי, רק ירושלים על המגרש עכשיו, דקות עתירות שלה, זוסמן לשלוש, בום! שמע, שני הפורדים הישראלים בחגיגה. קרינגטון, יונתן אלון בטירוף, מטריף את השחקנים שלו, הולכים לזוסמן. רנדול, נכנס! הפרש השיא של הפועל ירושלים עכשיו. בלט לשלוש, בחוץ. נקרא קצת פזיזה. ספידי ספיד בצד השני, לוויליאמס לשתיים קלות. כן, זה גם מאוד פזיזה. לורנזו בראון מכניס כדור, לדי ברטולומיאו. איבו מגיע כדי לקבל את הכדור. ג'ונסון נצמד אליו, חזר לג'ונדי. שש שניות להתקפה, חמש שניות. די ברטולומיאו רואה את הנתיב, חותר וקולה. ליבו בודד שם את ג'קורי וויליאמס. קריס ג'ונסון חיכה לחילוף שלא בא. זה פשוט, שמע, לא זוכר. לא של שחקן בסדר גודל כזה במדעי מכבי תל אביב. של קבוצה, כמו מכבי. של מכבי. עוד עד קליבלנד ייכנס לעודד מוצא את סיפור לורנזו בראון. נעשה שם לעבור את זוסמן. השאיר את זה לבלט. מוצאים את סורקין עכשיו. מכבי תל אביב קדימה עכשיו, עם לורנזו בראון, קולסון בכנף הימני, בלט בכנף השמאלי, קליבלנד מקבל את זה כדי לחדור, ושם את השתיים. 79-72, לא נגמר כאן.
רנדולף רואה את הנתיב הזה ודופק את הטנק הזה על הפרצוף של סורקי. רנדולף 8-7 על השעון, נכנסים אל הדקה האחרונה, רנדולף לוקח את זה, מתרומם, זורק, בקולה, ירושלים תזכה בגביע. 83-72, דקה לסיום המשחק, ירושלים מורידה את השעון, הולך עם זה עד הסוף, רנדולף, האיש יניף את הגביע עם עוד 2. במכבי תל אביב, אל הכדור האחרון, שלא ישנה שום דבר, 5-4, 3-2, בירותיי ורבותיי, הפועל ירושלים, היא שוב מחזיקת גביע המדינה בכדורסל, ניצחון ענק על מכבי תל אביב, 85-72, בגמר הירואי מבחינתה, עם רבע שלישי שלא ישכח, בעונה מדהימה שעוברת על הקבוצה הזו, עם כל כך הרבה תהפוכות, אבל איזה רגע מאושר, תראו את מתן אדלסון, קופט שם בחגיגה, הפרויקט שלו, הולך וממשיך, הולך וגדל, ירושלים עם ניצחון גדול, מכבי תל אביב, שלא ראתה פיינל פור, גם מפסידה את הגביע, והיא כרגע בצור דרכי מאוד מאוד משמעותי. בק טו בק, גביע רביעי בשש שנים, הפועל ירושלים, מחזיקת הגביע, לשנת 2024, הענפה הראשונית הייתה קצת דרדלה, הנה התיקון. הגביע נצבע אדום גם השנה.